חיים פייגלין, מנכ"ל צמח חמרמן, אחד המנדסים, מנכ"לים של חברות בנייה, סגן נשיא התאחדות הקבלנים, התאחדות בוני הארץ. חיים, אני רוצה דווקא לדבר איתך על נושא של טכנולוגיות בנייה. אתה בא גם מתחום היזמות, אבל אתה מאוד מאוד חזק בתחום הביצוע. למה אנחנו לא מצליחים לקדם טכנולוגיות חדשות שמקצרות את תהליכי הבנייה, חוסכות בכוח אדם, חוסכות בתקורות? איפה? מה העקבות? א', אנחנו מצליחים, ואנחנו מיום ליום רואים את העסק הזה, את המודעות לנושא הטכנולוגי והחדירה של הטכנולוגיות לענף הבנייה. אנחנו רואים את המודעות הזאת הולכת ומתפתחת. אנחנו הקמנו אקוסיסטם יחד עם קהיליית ההייטק בישראל, שמתמקדת בסוסה, ארגון שנמצא ברחוב שוקן 13 בתל אביב. ופתח לדעתי גם סניף בניו יורק. יש לו גם סניף בניו יורק. סוסה זה בעצם קהיליית ההייטק הישראלית, היא מאגדת את כל קרנות ההון סיכון וכל הפעילים בקהיליית ההייטק הישראלית, שהיא קהילייה יוצאת דופן. חיברנו אותה לקהיליית הבנייה בגיבוי של משרד הכלכלה ובגיבוי של התאחדות בוני הארץ ובגיבוי של משרד השיכון והבינוי. וכיום יש לנו בעצם גוף שמרכז סטארט-אפים בענף הבנייה, מפגיש אותם עם קרנות הון סיכון, נותן להם את כל התמיכה והסיוע שסטארט-אפ צריך, מקום לשבת, תמיכה היקפית, פותח להם דלתות, מסייע להם בתחומים כאלה ואחרים, על מנת להביא אותם להבשלה, ועל מנת להביא אותם למסחור, ולהביא אותם לאתרי הבנייה. זה מצוין, יוזמה ברוכה מאוד מאוד, אבל זה עדיין לא הכניס את הטכנולוגיות לאתרי בנייה. מה מונע מאיתנו להכניס טכנולוגיות יותר מתועסות, שחוסכות כוח אדם? איפה אנחנו מפגרים קצת? ואיפה אנחנו מתקדמים גם? זה לא יקרה ביום אחד. אנחנו נחשב שיחסית לעולם אנחנו מתקדמים, ואנחנו, אין כמו ישראל אגב, לעשות שינוי בתעשייה המסורתית הזאת, שהיא מסורתית גלובלית. היא תעשייה שהפריון בה נמוך והולך ויורד עם השנים בכל העולם, לא בישראל. ואני חושב שישראל יכולה לעשות את השינוי הזה, אבל צריך להשקיע בתכנון ופיתוח בישראל, ובמחקר ופיתוח בישראל, ואת הדבר הזה צריך לשדך אליו את הממשלה, צריך לשדך את קרנות ההון סיכון, צריך לשדך אותנו היזמים קבלנים, צריך לשדך את המהנדסים ואת האדריכלים, וצריך כמובן לשדך את השלטון המקומי, ועדות התכנון ובנייה, מנהל התכנון, ואז אפשר יהיה לעשות שינוי. הדבר הזה כבר קורה. אנחנו כבר יושבים ומדברים בסוסה עם כל המשרדים האלה שציינתי, ועם כל הגורמים האלה שציינתי. אני מזמין אותך, ערן, תבוא, תראה, תשתתף, תהיה פעיל, כי אתה שחקן ציר חשוב בעניין הזה. תבוא ותראה בשמחה. איך שהתהליך הזה קורה. הוא קורה. זה פשוט מדהים לראות איך שהשיח הזה עם נציגים של משרד הביטחון ומשרד השיכון והשלטון המקומי והמהנדסים והאדריכלים, כולם יושבים יחד מסביב לשולחן אחד ומגדירים את הצרכים, ועל ידינו יושבים סטארט-אפיסטים מוכשרים מעין כמוהם שסופגים את הדבר הזה ויתרגמו את זה בהמשך גם לטכנולוגיות. חיים פייגלין, מנכ"ל צמח חמרמן, סגן נשיא התאחדות בוני הארץ, תודה רבה. תודה, ערן.